היי חברים יקרים, אני ממש מתרגשת להשיק את ערוץ היוטיוב החדש שלי, שבו נפרסם תכנים רבים ועשירים שעליהם מדבר בהמשך. היום אני רוצה להשיק ולפתוח את הערוץ בהפעלה, הקלטת שמע מדיטטיבית שתעצים אתכם, והנושא שלה היום הוא חיבור למקור של העצמי. חיבור להוויה הנצחית שקיימת בכל אחד ואחד מכם, והיא הרבה מעבר לתדמיות ולתחפושות שאנחנו לובשים על עצמנו כאן במשחק החיים על פני האדמה. ההפעלה תאפשר לכם להיחשף למקור של עצמי, לבראשית של כל אחד ואחד מכם, ויש בה חוויה מעצימה מאוד שמאפשרת לכם להתבונן על העצמי האנושי שלכם מתוך פרספקטיבה חדשה. אני מאחלת לכם האזנה נעימה, מעצימה ומקדמת. להתראות בהמשך. שלום חברים יקרים, בהפעלה הבאה ארצה לקחת אתכם למסע שבו נתחבר לזהות האותנטית, המזוקקת, ההיולית, שנמצאת בכל אחד ואחת, והיא זהות המצויה מעבר למשחקי התדמיות כאן בחיים על פני האדמה, מעבר למשחקי התפקידים והתחפושות. זוהי זהות אוניברסלית, רחבה, שתעניק לכם פרספקטיבה צלולה על החיים שלכם, על עצמכם, על מערכות היחסים שלכם, וגם על האפשרות ליצור מציאות ולהשפיע מתוך עוצמה ונוכחות. על מנת להתחיל, אבקש מכם למצוא לכם מקום נוח, שקט ונעים. כעת, קחו כמה נשימות, שאיפה פנימה של אוויר ונשיפה החוצה. ועוד שאיפה של אוויר פנימה ונשיפה שלו החוצה בעדינות. ופעם נוספת, שאיפה של אוויר ונשיפה שלו החוצה, תוך כדי כך שאתם מתרווחים למצב רגוע שמתוכו נתחיל את ההפעלה. בשלב הראשון, אבקש מכם להתמקד בפעימות הלב שלכם. פעימה ועוד פעימה. פעימה ועוד פעימה. הרגישו את הפעימות והקשיבו להן, וזהו שבכל פעימה ופעימה נוצר ממשק וחיבור שלכם פנימה אל הישות האנושית שלכם. כעת, אבקש מכם לאפשר לחיבור הפנימי שנוצר באמצעות פעימות הלב לפתוח בפניכם מנהרה שמובילה אל עומק ההוויה שלכם, אל עומק העצמי שלכם. פעימת לב, והמנהרה נפתחת עוד ועוד פנימה. פעימת לב, ואתם נעים כהוויה שאין לה גוף ואין לה פנים, פנימה, אל עומק התמצית של מי שאתם, אל עומק המהות של מי שאתם. אפשרו לעצמכם לפעום ולנוע פנימה. לפעום ולנוע פנימה, עד שהפעימות בהדרגה מתעמעמות, וכל מה שנשאר זו התנועה שלכם. אתם נעים במנהרה, בתנועה הולכת וגוברת. תנועה שהופכת מהירה יותר ויותר. ותוך כדי התנועה, אתם הופכים לגוף של אור, רוטט. חלקיקים חלקיקים שהם אתם. שדה של חלקיקים שהוא אתם, שנע בתוך המנהרה במהירות גדולה.
ומוביל אתכם אל המקור של מי שאתם. תוך כדי התנועה, נושרים מכם כל ההיבטים שמגדירים את הזהות האנושית שלכם. נושרות מכם התחפושות, מתקלפות מכם התדמיות שמקושרות למערכות היחסים שלכם, למקצוע שלכם, לדת שלכם, למראה שלכם, לגוף שלכם, לדעה הפוליטית שלכם, למגדר המיני שלכם, להישגים שהשגתם, לתעודות שיש לכם, למיומנויות שיש לכם, לכישרונות ולכישורים שלכם. כל מה שמגדיר את הזהות שלכם נושר ומתקלף בעדינות. ומה שנשאר זה שדה של הוויה טהורה שנע במנהרה המוארת ומבקש להתממשק למקור של מי שאתם. בהדרגה, המהירות של התנועה מתחילה לרדת, ואתם מאיטים ומאיטים, עד שאתם עוצרים וניצבים בפני מחסום. המחסום הזה הוא מעין קיר של אנרגיה, קיר אנרגיה רוטט, החוצץ ביניכם לבין מרחב שבו מתקיים המקור של העצמי שלכם. הרגישו את קיר האנרגיה, התבוננו עליו. כל מה שאתם צריכים כדי לעבור דרך המחסום ולהתחבר לעצמי המזוקק שלכם, למקור של מי שאתם, זה רצון פשוט וטהור. רצון שפועל בתוככם לגלות מי אתם. רצון להיחשף לזהות העצמית שמצויה מעבר לאשליה. רצון סקרן וכנה לגלות מה נמצא מעבר לתדמית האנושית שאיתה אתם מזוהים והיא זאת שמגדירה אתכם. בשלב הזה אתם יכולים לבחור האם לעבור את המחסום או להישאר ולחזור חזרה. אם בחרתם לעבור את קיר האנרגיה, את המחסום הזה, עיצרו לרגע. התחברו שוב לרצון של הלב שלכם. התחברו למשאלת הלב התאורה שלכם לגלות מי אתם. להיחשף לעצמי אוניברסלי, קוסמי, שהינו רחב הרבה יותר מן הזהות האנושית הנוכחית שלכם. התחברו לרצון הפנימי, לחבור למקור של מי שאתם. צרו תנועה ועברו דרך קיר האנרגיה. התנועה דרך מחסום האנרגיה היא תנועה פשוטה וקלה. אתם מרגישים תנועה דרך שדה של אנרגיה, שקצת לוחץ עליכם ומדגדג אתכם, ואתם יוצאים מן הצד השני, אל עבר מרחב שבו אתם יכולים לפגוש את עצמכם, לפגוש את העצמי האותנטי, האמיתי, הטהור, הרחב, לפגוש את המקור של מי שאתם. אפשרו לעצמכם להתרחב, להתחבר ולהתיידד עם המרחב החדש שבו אתם מצויים. זהו מרחב שבו הזמן שונה. הכל נינוח ושלב. מרחב פתוח ועל סופי.
וכאן במרחב הזה אתם נחשפים למהות היולית המזוקקת, התהורה, למקור של מי שאתם. במרחב הזה, העצמי שלכם הוא שדה של הוויה אוניברסלי קוסמי, שפועם בפעימות של תבונה ואינטליגנציה עילאית. במרחב הזה, העצמי שלכם סקרן, פתוח, בעל רוחב יריעה עצום, עצמי שאין לו פנים קבועות ומוגדרות, אין לו גוף קבוע או מוגדר, אלא עצמי שהוא שדה של אנרגיה טהורה שמשתנה כל הזמן. שדה של אנרגיה טהורה ותבונית שהיא אתם. שדה של אהבה על סופית שהיא אתם. ובמרחב הזה, שבו אתם מחוברים למקור של מי שאתם, לשדה האינטליגנציה הטהור, המזוקק, הנקי מהשפעות, מתעוררת בכם ידיעה חזקה, ברורה ומובהקת. זו ידיעה של העוצמה שלכם. של הכוח האלוהי שלכם ליצור מציאות, לברוא ולהשפיע. ולצד הידיעה הזו, מתעוררת בכם הכרה צלולה שאתם מאוחדים עם הכל, בלתי נפרדים מכל מה שמתקיים. מאוחדים, ובו זמנית מיוחדים וייחודיים. מאוחדים ובו זמנית בעלי תמצית הוויה מזוקקת שהיא ייחודית רק לכם. התחברו להרגשה הזו של התבונה על סופית, של העוצמה, של הנצחיות. בתהליך הזה שאנחנו יוצרים עכשיו ביחד, התחברתם לבראשית. התחברתם לבראשית של העצמי שלכם, למקור של העצמי שלכם. ואני מבקשת מכם שאת כל התחושות, הידיעה, ההכרה הצלולה והחוויה שבהן אתם מצויים, תיקחו איתכם חזרה. כשאתם חוברים אל העצמי האנושי שלכם, תביאו את הכל איתכם חזרה אל האנושיות שלכם. בואו ננוע בחזרה יחד, וניקח איתנו את כל היש הזה, את כל העוצמה הזו, את כל הפרספקטיבה הצלולה הזו. בואו ביחד בהדרגה ננוע אל קירי האנרגיה, אל המחסום שדרכו עברנו קודם לכן. ובעדינות ועוצמה השזורות זו בזו, הפעילו את כוח הרצון שלכם ועברו דרך הקיר. וביחד נתחיל לנוע במנהרה. שדה של חלקיקים, שדה של אור, שנע במהירות הולכת וגדלה, במנהרה המוארת. נעים במנהרה המוארת, חזרה אל העצמי האנושי. כעת, העת בהדרגה את התנועה, ואפשרו לשדה האנרגיה שהוא אתם להתגבש חזרה
לזהות האנושית שלכם. אפשרו לעצמכם להתעטף במחשבות, ברגשות, רצונות, תחפושות ותדמיות, ועשו זאת מתוך ההכרה שכל התדמיות הללו וכל האיכויות הללו נועדו לאפשר לכם לבוא לכדי ביטוי בחוויית החיים הגשמית. הם נועדו לשרת את הביטוי האנושי שלכם. הם כלי ביטוי בעבורכם. ואפשרו לעצמכם להתגבש לאט לאט לכדי הישות האנושית שהיא אתם, העצמי האנושי שהוא אתם. אך כעת אתם חכמים יותר. הפרספקטיבה שלכם רחבה הרבה יותר וצלולה. אתם מחוברים לעוצמה שלכם. ובעיקר אתם יודעים בידיעה פנימית מובהקת מי אתם. ובכך לא נופלים לאשליה של עולם החוויה הגשמי, אלא מוכנים להתנהל בתוכו בחופש, נוכחות ועוצמה. הידיעה הפנימית החדשה בוהקת בתוככם ומאירה את הפנימיות שלכם, כך שאינכם הולכים שבי אחר הזהות העצמית המצומצמת ואחר משחקי התפקידים והתדמיות השונות, אלא לומדים להשתמש בהם לצורך. אינכם מזדהים עם הטלטלות, עם ההפרדה שמתקיימת בעולם החוויה הגשמית, עם תחושת הקטנות, אלא יודעים את עוצמתכם, יודעים מי אתם, ויודעים בידיעה מובהקת שכולנו מאותו מקור, ושכולנו באים מן הבראשית, ומבקשים לשחק כאן את משחק החיים על פני האדמה, מתוך ההרמוניה, הפריה הדדית, והרבה הרבה רצון טוב. אפשרו לפעימות הלב שלכם להוות מצפן שמכוון אתכם חזרה אל עצמכם. פעימת לב וחיבור חזרה אל עצמכם. פעימת לב וחיבור חזרה אל עצמכם. עד שבהדרגה אתם מרגישים את הגוף שלכם, מתחברים אליו, נעטפים שוב בנפש שלכם, מתחברים גם אליה, ועושים זאת כשאתם מפוכחים, בהירים ועוצמתיים לאין שיעור. אני לואריה, תודה שיצאתם איתי למסע הזה, להתראות בהפעלות הבאות.